ברוכים הבאים לעוד פרק בתוכנית של לחיות בריא זה קל, התוכנית שתיתן לכם את כל הטיפים לאורח חיים בריא, אנרגטי ומאושר. והיום אתם הולכים לגלות מזון שאם הוא עדיין לא נמצא במזווה שלכם, אתם חייבים להכניס אותו. תישארו איתי, כבר מתחילים. תארו לכם שהיה מזון אחד, מזון כמו קסם, יש בו ויטמינים, מינרלים וכל מה שהגוף צריך, אבל בהפגזות. אז נמצאת איתנו כאן ענת סימון, שהיא מנטורית מדהימה בתוכנית שלי, וביחד איתה אנחנו הולכים לחקור את המזון המיוחד. מה העניינים ענת? מעולה. איזה כיף שאת פה. אני ככה מסתכלת על השולחן המדהים הזה שהרגנת לנו. יש לנו פה המון תינוקות חמודים. נכון, אז מה זה, מה זה המזון הזה? נראה לי הקל בבית במתח. אז קוראים למזון הזה. אז יש לנו פה נבטים ונבטותים, שזה בעצם צמח תינוק. ההבדל בין נבטותים לנבטים, נבטות זה המצב שהצמח תינוק קטן, נוצר לו רק עוד שורשון קטן, שורש קטן שיצא לו, והנבטים הם כבר מצב שגדלו כבר ככה שני עלים ראשונים. אז זה המזון שלנו. מה מיוחד בנבטים? למה כל כך שווה להכניס אותם לתזונה? אוקיי, אז קודם כל בואו נבין מה קורה לזרע בתהליך הנבטה. נבט נוצר מאיזשהו זרע. במקרה הזה יש לי כאן חומוס. גרגרי חומוס. גרגרי חומוס, או במקרה הזה גרגרים של שועית קטנה, שועית סינית קטנה, או נבטים זה של... זה כבר אחרי שהנבטנו, נכון? נכון. וואי, נכון, מדהים. נכון. מדהים, תראו איזה יופי. אוקיי, אז מה בעצם התהליך? עכשיו הם משורשון קטן. אז כל זרע בעצם מכיל את מחסן המזון של הצמח העתידי. יש בו את כל מה שהצמח העתידי צריך לפני שהוא יתחיל לנוק את המזון שלו מהאדמה. יש בו חלבונים ויש בו מינרלים ויש ויטמינים מסוימים, אבל בתהליך ההנבטה, ברגע שאני מתחילה להוציא את הפוטנציאל ממחסן המזון הזה, בעצם קורים כמה דברים נפלאים. אחד, החלבונים שבו מתחילים להתפרק לחומצות אמינו, שבעצם מהחומצות האלה הגוף שלנו יהיה לו הרבה יותר קל לקחת ולבנות את החלבונים שהגוף שלנו כן, צריך. כן, את השרירים. דבר שני, נוצרים פה עוד ויטמינים נוספים, למשל כמו ויטמין C, שלא קיים לנו בזרע מדהים, נכון. הרגיל, או ויטמין E. הכמויות של ויטמינים, קופצות פי עשרות ולפעמים פי מאות אפילו. נכון. מינרלים שנמצאים בזרע, סידן, אבץ, ברזל, הם הופכים להיות יותר זמינים, קל יותר לגוף לנצל אותם, כשהזרע כבר מונבט. מאמן. אוקיי? אז לפי מה שאני מבינה, הזרע הוא פוטנציאל להקפצת ערכים תזונתיים, וכשאנחנו מנביטים, אז בעצם הערכים גדלים וגדלים, ואנחנו יכולים, זו הזדמנות לקבל המון המון ערכים תזונתיים, שממזון אחר, אפילו מפירות וירקות, אי אפשר לקבל בכמויות כאלה. לגמרי, זו פצצת בריאות, פשוט פצצת בריאות. תראו, אני היום הלכתי בבוקר לסופר, קניתי כמות גדולה של נבטים ירוקים, 4 חבילות, יצא לי פחות מ-30 שקלים, ואמרתי עצמי, וואו, איזה פצצת בריאות ב-30 שקלים. ומה באמת יש לנו פה מבחינת הנבטים שקנינו? כי הרי אפשר לקנות ואפשר להנביט בבית, אבל בואו נתחיל עם הקל. נכון. לא חייב ללמוד להנביט, למרות שבפרקים הבאים נדבר על זה. מה אני יכולה לקנות בסופר? אז קודם כל, האמת שאפשר לקנות הכל בסופר. אפשר לקנות גם נבטותים, שהם בעצם הקטניות המונבטות למצב של שורש קטן. היום יש מיקסים של נבטותים נכון. שאפשר לקנות. אפשר לקנות נבטים שהם כבר עם עלים בעצם. וואו, במצב זה שוף. שיש עלים, מבחינה תזונתית, כבר יש לנו גם את הכלורופיל, שהוא גם כן פצצה של ניקיון. תרופה. זהו, אז פה יש לנו נבטים של בזיליקום, תקשיבו, זה אדיר, זה טעים ברמות. זה מפסיקות לאכול. זה מדהים. ויש לנו פה גם נבטים סינים ונבטי אלפלפה. יש לנו כאן ככה, נבטי אלפלפה, נבטי חמניות, הם במסגרת הירוקים שלנו. יש לנו כאן את השועית הסינית, ואני רוצה להראות, זו השועית הסינית. מדהים. וזה הנבטות הקטן. המש. זו שועית קטנטונת, ירוקה, שועית מש. ככה נראה הנבטות עם השורש, וככה נראה הנבט. יש לנו כאן עדשים שחורות.
ועדשים כתומות, וחומוס שהכי קשה, אני חושבת, להנביט אותו בכמויות גדולות. אז לפי מה שאני מבינה, יש לנו פה פצצת אנרגיה לגוף שלנו. זה בא מן הטבע, זה טבעי, זה לא איזה קפסולה של ספרולינה, אלא זה הכי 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 טבעי שיש. וגם טעים. גם טעים, נכון. אז תודה רבה, ענת. תודה רבה, מזל. איזה כיף. בפרקים הבאים אנחנו נלמד איך מנביטים, איך משלבים את זה בתזונה היומיומית, והולך להיות מעניין, אז תעקבו. וכמובן שאם אהבתם היום את התוכנית, תעשו לנו לייק, תשתפו עם כל החברים שלכם, ואם יש לכם שאלות, תכתבו לנו כאן למטה ואנחנו נשמח לענות, ונתראה בתוכנית הבאה. ביי ביי!